כולם, שהשיעור יהיה לרפואת ירמיהו אברהם בן מסעודה ושמעון בן פרלה אהרון בן ויקטוריה ואהרון בן ויקטוריה הכהן הרב רועי בן חגית והרב רועי בן חגית ולעילוי נשמת יצחק בן פנינה ואפרים שהיום פקידת חודשו והחלפו בן חנה פרשה שלנו, פרשת ויגש, נדבר על כמה עניינים, נקודות שאפשר להתחזק בהם, להתעורר מהם. כולם מסתכלים על המפגש המרגש בין יוסף הצדיק ליהודה. יהודה, כל האחים נמצאים בצד. נפגשים, עומדים מהצד, הם צופים. המפגש הוא ויגש אליו יהודה. יש 9 אחים היו בסכנה. 9 אחים, בנימין שבוי, נמצא בבית הסוהר, אבל ויגש אליו יהודה. זה חיזוק גדול בעבודת השם, משום שהרבה פעמים אנחנו נמצאים במצב שהנה, 9 מהאחים לא ידעו מה לעשות. נעלמו דום. תקבל את הדברים. מקבלים את הדבר. ואז פתאום יש צדיק אחד שם, בעל אמונה אדירה, והיגש אליו יהודה. הוא מגיע ליוסף ואומר, אני בא למחות על המשפט הזה ששפטת את אחי. אז יוסף אומר, סליחה, פליז, איפה אתה חושב שאתה נמצא? אתה לא נמצא בארץ כנען, ששם אתם שולטים. אתה פה במצרים, יש לנו כללים, יש בית משפט. זה גם, אל תבוא אליי, זה לא שייך אליי, תלך לבית משפט, מה אתה פה? אני לא משחרר, מה אתה חושב שמה? בלי עורך דין, אתה מגיע, נכנס, אתה חושב שבשיחה של אני ואתה, אתה תשחרר את אחיך? מה אתה חושב? לאן הגעת? ואז יהודה אומר לו, תשמע, כל האחים שלי, הם לא מדברים, אבל אני לא פוחד, כי בי, אדוני, יש בי את שם השם. יהודה, יש בו שם הוויה, והדלת זה 4 אותיות של הוויה שלם. אני לא פוחד. מי אתה? אתה אדם. ואני אדם, אתה אדם חזק היום, עכשיו, אתה לא יודע מה יהיה איתך מחר. אז כדאי לך לשמוע אותי. זה הכוח של האמונה של יהודה. ופה רואים את מה זה מלך. 9 אחים עומדים חסרי אונים. לקחו את אחיהם בנימין, שמו אותו בבית סוהר, ואתם עלו לשלום אל אביכם. 10 אחים. ואתם עלו לשלום אל אביכם. מתוך 10, 9 שותקים. בהלם. יהודה עוצר הכל ויגש אליו יהודה. ראינו שיהודה
מתנהל כך לא רק פה. קריאת ים סוף. השם יילחם לכם, ואתם תחרישון. מגיעים ליד הים, ויצעקו בני ישראל למשה, המבלין גברים במצרים, אמרנו לך במצרים, עזוב אותנו, תן לנו שהמצרים ישלטו בנו, מה אנחנו רוצים, שעכשיו התנינים של הים יאכלו אותנו? הקרישים רוצים להיות מאכל דגים, מה עושה נחשון בן עמינדב? קדוש ברוך הוא אמר! אתה לעולם לא יודע מאיפה הישועה של השם מגיעה. עכשיו, לא נסתכל, אנחנו מסתכלים על זה כי יוסף מראה לנו את העלילה. יש פה את ה... מראה לנו את כל הסיפור. אבל השבטים, מבחינת אדם, הם לא ידעו כלום. אם יהודה לא היה מתגלה, לא היה מגיע ליוסף, זה לא היה קורה עכשיו ההתגלות, אני לא יודע מה היה קורה, מה היה השלב הבא. התורה לא מספר לנו מה יוסף תכנן, אם לא היה קורה מה שקרה, הרי כתוב, ולא יכול יוסף להתאפק, הייתה לי יוסף תוכנית. האמונה והפשיטות הם הגורמים לאדם לעשות את הדבר שמתבקש מאליו. הבלבול שיוצרים לנו החיים בהרבה מקרים זה סתרא אחרא. סתרא אחרא למה? משום שהמחשבות רוצות למנוע אותי מלהגיב איך שהקדוש ברוך הוא רוצה שאני אגיד. צריכים להבין שכל דבר ומאורע שקורה איתנו בחיים, כל מאורע, מאורע טוב, מאורע פחות טוב, התגובה שלנו היא לא תמיד התגובה הראויה. שמח ביום טובה, תהלל לקדוש ברוך הוא, אדם יש לו יום שמחה, איך הוא מגיב? באותו יום ששמחה הוא בפניקה, בבזבז את הזמן שלו, ביום שמחה תעצור הכל, שב תגיד תודה ריבונו של עולם שזיכית אותי ביום טוב ושמח שאני רואה והנשמה שלי שמחה, ביום טובה יהיה בטוב, ביום צרה, אל תגיב כמו שהצרה רוצה שתגיב, הצרה רוצה, מה זה הצרה? הצרה היא לוקחת מהבן אדם, את הבחינה של מוחין דגדלות, אין לו מוח. מתנהג כמו ילד קטן, מוחין דקטנות, יש לו מוח של ילד. הוא מגיב בצורה לא נכונה. אבל למה הוא מגיב בצורה לא נכונה? כי משתלט עליו עולם של דמיון. מה הוא יגיד, אם אני אגיד כך? איך הוא יגיב? מה הוא יעשה לי? יהודה לא עושה חשבונות. הוא בא ואומר, ההתנהגות של יוסף עם אח שלי היא לא התנהגות נכונה. למה היא לא נכונה? נכון שמצאו את הגביע באמתחת בנימין. נכון שמצאו את הגביע, אבל יש לנו כלל בתורה, יש לנו כלל, שאם אין עדים, אין כלום. גם בגונב, צריך שימצא ביד הגנב וצריך שיהיה עדות שהוא גנב. יכול להיות שהוא קנה, יכול להיות שמישהו מהמשרתים של שיוסף גנב את הגביע, מכר אותו בשוק הפשפשים ובנימין קנה אותו. הוא לא ידע שזה גביע של יוסף. יש אין ספור אפשרויות. ההיגיון האמיתי עם יהודה, בנימין לא גנב. מה שמצאת את זה באמתחת בנימין, יכול להיות אלף ואחת סיבות. גם הכסף שלנו נמצא באמתחותינו, אנחנו לא גנבנו. הכסף שנמצא באמתחותיהם, זה גופה גרם ליהודה לבוא ולומר, הלו גם אנחנו פנינו אליך ואמרנו לך, כספנו הושב באמתחותינו, ואתה אמרת, אלוהים נתן לכם.
למה לא אמרת טעות הוא? אנחנו אמרנו משגהו. באנו אליך, כן? חזרנו, אמרנו, הכסף נמצא במתחותינו. באנו אליך ואמרת, אלוהים נתן לכם, אוהב אתכם, נתן לכם כספיכם בחזרה, לא אני. אבל אמרנו לך, הנה הצרור, זה הכסף שלנו שהבאנו בשביל לקנות סחורה. היה בתוך תיק אדום, הנה הוא בחזרה. אלוהים נתן לכם. כסף שהיינו אמורים לתת לך בבירור. ואתה אמרת, לא יודע, אבל זה לא מאיתנו, הקדוש ברוך הוא. אז למה פתאום פה אתה אומר לא? למה פתאום פה אתה אומר לקחתם? זה ההיגיון. זה היגיון בריא. אבל כל האחים בשעת לחץ לא ידעו להגיב. ואז יוסף אומר לא, אבל אני מרגיש שהוא לקח. אז יהודה אומר ליוסף, אם אתה מרגיש, בוא אני אלמד אותך פרק ברגשות. בוא אני אספר לך מה עובר על אבא שלו, בוא אני אספר לך למה אתה לא מתנהג טוב. יוסף לא יכול לעמוד מול האמת של יהודה. והוא מתגלה. אנחנו לא נדע אף פעם אם לא ננסה. אדם צריך להיזהר. צריך להיות מיושב בדעתו. בכל מקרה, רבנו תמיד אומר, עומד וחוזר על זה, שכל מאורע שקורה לאדם בחיים, צריך להתיישב בדעתו כמה דקות, ואז להגיב, לא להיכנס לפניקה של השטן, לאן שהוא מכניס אותך. לשבת, קודם כל לומר, מה יש לי פה לידי? יש לי פה צרה. להסביר לעצמי איפה היא, מה היא. לפעמים בן אדם, זה נדמה לו גדול, צריך אישור קטן. הוא נכנס מהבית העשתונות. מהי הצרה? אחרי זה, למה הצרה באה עליי? לפני שאני הולך ומדבר איך אני מטפל בשני, למה הצרה הזו באה עליי? ואז לבוא ולתת, לבקש מהשם, אחרי זה אני חוזר בתשובה, תן לי דעת להתגבר על הצרה. אני הבנתי למה זה בא, אני חוזר בתשובה אליך, עכשיו שחזרתי, תן לי אתה את הכוח לצאת מהצרה הזו. עכשיו בואו נראה. במילים. ויגש אליו יהודה. אז אמרו המפרשים, ניגש למלחמה, ניגש. אבל ניגש, לגשת אליי, זה עם מחשבה. זה עם סדר. לגשת. זה כמו להגיש. המילה של להגיש, כשאתה מגיש למישהו צלחת, אתה לא זור... בשוק לא מגישים לך. זורקים. להגיש זה מחשבה מסודרת. כמו שמגישים צלחת, אישה מגישה צלחת לבעלה, אדם מגיש צלחת לבנו, מה הוא עושה? מסדר לו את המאכלים שלו בצורה מסודרת. ויגש, יהודה ניגש עם מחשבה ברורה. והוא בא ואומר ליוסף, ולכן הוא לא פוחד. אמר לי יוסף, יש לי פה מחשבה, אני לא צועק סתם, ואתה תשמע אותי. ויש בי שם השם. יש בי אמונה. אדוני שאל את עבדיו, יש לכם אב או אח? ואני אומר אל אדוני, יש לנו אב זקן וילד זקונים קטן ואחיו מת. יכלנו לא לומר שאח שלנו מת, אבל אנחנו מתחרטים כבר הרבה שנים על מה שהעמתנו את אחינו. ולכן יהודה אומר, אמרנו לך שיש לנו אח שמת. לא עשינו מחסה פשעיו לא יצליח. אמרנו, יכלנו לא להגיד, מה צריכים לעורר את השדים, להוציא אותם מהבקבוק. יש לנו עוד אח אחד בכנען, זהו זה. אמרנו, אחיו מת. זה שקר. חשב שמת.
זרקו אותו בבור, אמרו, לא מצאנו אותו, מסכן, היה כזה מפונק, היה כזה ילד טוב, כואב לנו, כואב לנו. ויוותר הוא לבדו לאמו, מאמו, ואביו האבו. ותאמר אל עבדיך, הורידו אליי, ואשים העיני עליו, תורידו אותו. ואני אומר אל אדוני, לא יוכל הנער לעזוב את אביו. לא שאלנו את אבא שלנו לפני כן, אבל אנחנו אמרנו, לא יוכל הנער לעזוב את אביו. אנחנו כבר עשינו כזה פגם, ואנחנו היום מחויבים כולנו לשמור על הניצוץ של בית רחל, שלא יקרה לו שום דבר. לא יוכל הנער לעזוב את אביו, ועזב את אביו, ומת. אנחנו פוחדים על הילד הזה. אולי גם הוא ימות, אמא שלו מתה בדרך, אחיו יוסף, אנחנו חושבים שמת. הוא הניצוץ היחיד שנשאר. אנחנו שומרים עליו. כנגד מה שכיננו בהתחלה, בזרה של רחל, היה הרי ויכוח בין זרה של רחל לזרה של לאה, מי ישתות, מי... אנחנו הבנו הכל. ואנחנו שמרנו עליו. אבל אתה אמרת, אם הוא לא יורד, לא תוסיפו לראות פני. עלינו אל אבינו. אנחנו לא מוכנים לפגוע בו. ונגיד לו את דברי אדוני. אמר לנו, עוד פעם, שברונה, אמרנו, הוא אמר שאי אפשר בלי בנימין. נמות כולנו. ואבא מספר מה שהאבא אמר. ואתה, אומר יהודה, כבואי אל עבדך אבי והנער, איננו איתנו, ונפשו קשורה בנפשו. אנחנו עכשיו מבינים כמה זה, כשהיינו צעירים, לא הבנו כמה הנפש של האבא קשורה. אז לא היינו מוכנים לקבל שאבא יואב ילד אחד, יגלה לו חיבה יותר מהשני. היום אנחנו מבינים, כן, אפשרי. מותר לאבא לאהוב ילד אחד, מותר לו להיות קשור יותר לפי המעשים הטובים שלו. אנחנו מקבלים את זה שנפשו של בנימין קשורה בנפש האבא יותר מנפשנו. מקבלים את זה. זה עצמו תיקון. יהודה אומר, בפה, נפשו קשורה בנפשו. יש קשר. אז הם לא קיבלו, אלה תולדות יעקב יוסף, שיוסף דומה לאבא שלהם, הם לא מוכנים לקבל את זה. כשיושבים בשולחן ושואלים את יעקב, אתם לא רואים איך שהוא דומה לי, הם מקנים. פה, ונפשו קשורה בנפשו, מותר. ממשיך. והיה קראות כי אין הנער ומת, והורידו עבדיך את צוות עבדיך, אבינו ביגון שאולה. מוסיף עוד נקודה. מה שעשינו צער פעם אחת לאבא, זה לא יחזור לעולם. לעולמי עולמים, לא נגרום עוד צער לאבא. לא כמו בשכם, לא כמו במכירת יוסף. אנחנו, כיבוד אביהם, למה כיבוד אביהם? זה כל כך חשוב, זה מופיע בעשרת הדיברות. משום שבזכות כיבוד אביהם אצל הילדים, יש כבר אהבה ואחווה ביניהם, כדי לא לפגוע בהורים. אדם פעמים מוכן לסלוח לאח שלו, כדי לא לצייר את אמא שלו ואבא שלו. אני לא רוצה שיש סיפורים, לא רוצה שהם יראו את זה. ופה הוא ממשיך בנקודה החשובה ביותר. כי עבדך ערב את הנער מאם אבי למור. אם לא אביאנו אליך, וחטאתי לאבי כל הימים. אני נתתי לו את הכסף שלי. נתתי את העולם הבא שלי. אם אני לא מחזיר לך אותו, אין לי גם העולם הבא. כל החיים אני חייב. פה, בבא,
הלאה. עוד נקודה שחזרה בתשובה. ואתה יושב נעבדך תחת הנער עבד לאדוני. ליהודה יש נכדים. כבר. יש לו את פרץ וזרח אלה תולדות פרץ. תראו בפרשה. הנה, יעקב אבינו מגיע למצרים, כן? ויש לו כבר נכדים, ובני יהודה, ער, עונן שלה בפרץ וזרח, וימות ער ועונן בארץ כנען, והיו בני פרץ, חצרון וחמול. חצרון וחמול זה נכדים של יהודה. פרץ לא הספיק להתחתן לפני שיהודה ירד למצרים. ונולדו לו שני בנים. ויש את שלה. יהודה הוא סבא. שימו אותי בבית סוהר. והנער יעלה עם אחיו. אני אאבד את החיים שלי שלא יהיה צרה לאבא. אני אאבד את החיים שלי על אחי בנימין שלי. דבריך הוא גנב. זה המחיר של האחווה, אין מה לעשות. אם אני צריך לאבד את החיים, שהמשפחה לא תיפגע, אני אעשה את זה. למה? כי איך אלה אל אבי, והנער איננו איתי, פן יראה ברע אשר ימצא את אבי. אני לא יכול לראות רע שיקרה לאבא, זהו זה, אני לא יכול כבר. מי יכול לעמוד מול דיבורים אדירים כאלה? ולא יכול יוסף להתאפק. יוסף תכנן להתאפק, אבל הוא לא יכול. זה הכוח של דיבור לקדושה. זה הכוח של דיבור של אמונה. זה הכוח של דיבור מחובר לשם יתברך. אף אחד לא יכול לעמוד נגדו. ולכן, אדם צריך לברוח תמיד ממוחין דקטנות. ללכת למוחין בגדלות, ליישוב הדעת. זה הסוד של יהודה. יהודה הוא המלך, הוא הלב של עם ישראל. הוא קם, הוא צועק. מה זה משיח? משיח לא יכול לסבול את מה שעובר על עם ישראל. והוא קם. אומר הרמב״ם, מי שהולך עושה מלחמות ישראל, בונה בית המקדש, הוא בחזקת משיח. מה זאת אומרת? אנחנו חושבים, לימדו אותנו שנים רבות שהמשיח, הקדוש ברוך הוא קורא לו ואומר לו, לך תגאל את עם ישראל. לא! זה לא עובד כך, אומר הרמב״ם. הרמב״ם אומר, המשיח הוא זה שמעצמו כואב לו על עם ישראל. כופה אותם ללכת בדרכי השם. חייב את כולם. זה משיח. אחרי זה הקדוש ברוך הוא קורא לו. לא אומר לו לפני כן, לך, תגאל אותם, לא. יש גם משיח. משיח בן דוד, תראו הרמב״ם, בסוף הלכות מלאכים. אומר, אם בנה בית המקדש, קיבץ את ישראל, הרי זה בחזקת משיח. חזקת. זאת אומרת שהמשיח... לא שולחים אותו. הוא קובע על פי מעשיו. הוא קובע על פי מעשיו. אני אלך ואקבץ נדחי ישראל, וארומם עבודת בית השם, ואזכה את הרבים. זה יהודה. ויגש מעצמו, ויגש אליו יהודה. אין לו פחד. זה הנקודה... הראשונה. נקודה השנייה שאני רוצה לומר, זה עניין חינוך הילדים. לפני שיעקב אבינו מגיע למצרים ואת יהודה, שלח להורות לפניו גושן. אומר רש"י, מה זה את יהודה שלח להורות?
מה זה להורות? לפתוח לו בית הוראה, בית תלמוד, בית מדרש. עכשיו תסתכלו. הרי יוסף בנה שיקון לעם ישראל, נכון? בנה להם בגושן שיקון שלם. תודה, ברוך תהיה, תודה. ברוך תהיה. יהודה, יוסף הצדיק, שלח כרכרות להביא את אביו, את אחיו. איפה הוא משכן אותם? בגושן. הוא בנה להם שכונה שלמה. גושן זה צמוד לקהיר. הם לא גרו בתוך קהיר, זה ליד. כן? גם הרמב״ם לא גר בקהיר, גר בפוסטט, ליד. כן? זה מקום ליד. שלא יגורו עם המצרים, עובדי אלילים. אז יוסף בנה להם שכונה. הלו פרעה אומר, בטוב הארץ תביא להם. מה אתם חושבים, שיוסף לא בנה להם בית כנסת? לא בנה להם סופרמרקט כשר? לא בנה להם תלמוד תורה? לא בנה להם גן שעשועים? למה יעקב אבינו לא סומך על יוסף הצדיק ושולח את יהודה? אדרבה. יעקב אבינו, כשיוסף שלח את העגלות, רצה לרמוז לו שלמד איתו הלכות העגלה הערופה. אז יוסף יודע את כל ההלכות לפרטי פרטים. אז למה יעקב אבינו לא סומך עליו ושולח את יהודה? יהודה הוא זה שיפתח בית מדרש. כמה סיבות. אז קודם כל יהודה עשה כבר מסירות נפש. מי שעושה מסירות נפש על עם ישראל, הוא ילמד אותם תורה. אבל יש פה עוד נקודה שיעקב אבינו מאוד חשש ממנה. יוסף נהיה מלך במצרים. אתם יודעים, לפעמים כשבן אדם הופך להיות עסקן ציבורי גדול, הילדים שלו נכנסים איתו בלהט הזה ושוכחים מה העיקר. העיקר העיקרים זה תורה. העיקר העיקרים זה תורה. לעזוב זה טוב. בן אדם לחברו, הבאת שלום בן אדם לחברו, בין איש לאשתו, הכנסת כלה, הלוויית המת. ותלמוד תורה כנגד כולם. יעקב אבינו מאוד פוחד שעם ישראל ישכח ותלמוד תורה כנגד כולם. יוסף מחיה את כל העולם כולו. אבל ביוסף יש לו משהו שהוא אוהב את העניין הזה של הממשלה והשרה. אני לא רוצה שהוא יערב תורה בדברים האלה. איפה רואים את זה ביוסף? אפשר להסתכל. כשיוסף, פרשה הבאה, לוקח את הילדים שלו ליעקב שיברך אותם, יש לו את מנשה ואת אפרים. יוסף מעדיף את מנשה, למה מנשה עוזר לו בממשלה. והוא מגיש אותם ליעקב, אומר, תברך אותו, את הממשיך שלי, הוא יהיה המושל הבא. יעקב מזיז, שם את הראש, סיכל ידיו, שם את היד על הימין, על ראש אפרים, הוא יהיה, למה הוא ילמד תורה? יהושע בן נון הוא מצאצאי יוסף. כשהוא מגיע לארץ ישראל, בקרבות, הוא מתעסק בשלטון שלו, איך לבצר את השלטון אחרי שמת משה, ואז מגיע אליו מלאך השם, וחרבו שלופה בידו. יהושע נבהל, מה אתה עושה פה? עלינו אתה, אם לצרינו. ויאמר לו מלאך השם, אתה באתי. אומרת הגמרא, מה זה אתה באתי? על דברי תורה באתי. למה ללמוד עם תורה? מיד, וילן יהושע בעמק, הוא מלמד שלן מעומקה של הלכה כל הלילה, למד תורה. אסף את עם ישראל. יהושע בא מעניין של יוסף, תלמיד של משה, אבל הוא נמשך לנקודה של השררה. אגב, אומרים חכמים, שכשיהושע היה בארץ ישראל, הלא הקדוש ברוך הוא אמר לו, תן להם את הארץ, תחלק אותה ואחרי זה תסתלק. יהושע כבר היה בגיל 94, כשהוא נהיה מושל, אז הוא אמר, אני התעכב כדי לחיות יותר זמן. הקדוש ברוך הוא לא חיכה לו, הוא מת בגיל 110.
בגלל שאמר את זה, היית צריך לחיות כמו משה, 120. כן, אומר. אחרי זה רואים עוד נקודה. בזרעו של יוסף. ירובעם בן נבט. ירובעם בן נבט בא ולקח את הממשלה, את השלטון מרחבעם, הבן של שלמה המלך. ירובעם היה גדול שבגדולים בתורה. אבל כשהוא חשש לאבד את הממלכה שלו לקראת החגים, שעם ישראל יעלו לירושלים ויראו שאין ישיבה בעזרה אלא למלכי בית דוד, הלך הסיט אותם עשה לעגלי זהב, עבודה זרה, עגלים שמדברים, שם להם שם המפורש בפה, שהם אומרים בן אדם, מה אתם צריכים? שמתי לכם אחד בבאר שבע, אחד בדן, אתם רוצים לדבר עם הקדוש ברוך הוא, דברו עם העגל, העגל זה הסמל של יוסף, בכור שורו הדר לו, כן? העגל הזה, והיום העגל הזה נמצא בבורסה, כן? על כל פנים, על כל פנים, הנקודה הזו אצל יוסף הצדיק, נקודה שהיא לא ברורה ב-100%, יעקב אבינו מאוד חושש ממנה. אצל יוסף, יוסף היה קודש קודשים, צדיק בברית, צדיק בתורה, אבל ברגע שיש לך בלב איזה חיבה יתרה לשלטון, זה בא לידי ביטוי בילדים שלך, וככל שזה נמשך זה יותר חזק. האדם צריך להבין שמהמידות שלו, שהוא לא תיקן ב-100%, משם מתחיל הנקודה של הילד. זה ככה. אנחנו מורישים לילדים שלנו, נרצה או לא נרצה. זה לא עוזר, זה אתה. כמו שאתה נותן לילד שלך גנים של בריאות, של מחלות, אתה נותן לו גם גנים של יראת השם, אין מה לעשות. יש גנים, יש דברים תורשתיים, אין מה לעשות. אם אתה לא תתקן, אתה יכול לתקן, תמיד. גם רבי עובדיה עדיין אומר, גם העבירה שההורים עשו לפני שהילד נולד, והם עושים תיקון אחרי שהילד נולד, זה מתקן את הילד. רבי עובדיה עדיין יש לו תשובה, הוא היה מקובל אלוהי. לגבי הורים שלא שמרו טהרת משפחה, ונולד ילד, אומר אפשר, אם ההורים יעשו תיקון, ילך הפגם של בן נידה מהילד. הוא נולד, הוא קיים, ילך, אפשר, אפשר. הוא היה רב של תקופה עדיין. תקופה אחרי זה היה בבית אל, היה מקובל אלוהי, היה... לא, הוא היה סורי. המשפחה הזה, מה זה משנה? יהודי. הכל פנים. יוסף הצדיק, היה לו את נקודה הזאת, יהודה, הוא כבר מלך, אבל הוא אוהב תורה. יותר. הוא ויתר על הממלכה. במשך השנים, יעקב אבינו בא ואומר, אני אשלח אותו. כמו שאומרת הגמרא, הגמרא אומרת בסוף מסכת קידושין, אמר רבי נהוראי, מניח אני כל אומנות שבעולם, ואין אם למד את בני אלא תורה. אני שואל אתכם שאלה, אתם חושבים שרבי נהוראי היה פנאט? מה, רבי נהוראי לא מבין שצריך עבודה כדי לחיות? צריך, נכון. אבל תראו את ההיגיון של רבי נהוראי. וזה היה ההיגיון של יעקב אבינו. יעקב אבינו אומר, קודם כל צריך תורה. איך אני אתפרנס? אז נלמד פרנסה. אבל צריך להיזהר להגיד, שאסור להגיד, קודם כל אני אתפרנס. אבל מה עם תורה? נוסיף קצת תורה. זה ההבדל בגישה, תדעו לכם. קודם כל, צריך תורה. וזה המחשבה הראשונה. איך להתפרנס? צריך ללמוד פרנסה. אבל לא ההפך להגיד, צריך להתפרנס. ודאי, זה נורמלי, לכן שמתי אותו. מה עם תורה? נעשה קצת תורה.
לא, לא עובד ככה. מי שעושה ככה יאבד מעם ישראל. קודם כל צריך תורה, תורה, תורה. מה עם פרנסה? תלמד פרנסה. אבל הראש שלך צריך להיות בבית המדרש. זה החינוך של הילדים. זה מה שאומר רבי נהוראי, מניח אני כל אומנות שבעולם, ואיני מלמד, אני מה אני מלמד את הבן שלי? אני, מה אני מלמד אותו? תורה. פרנסה הוא ימצא. אנשים חושבים, מייקרים את העניין של הפרנסה, הילד שלי, שלחתי אותו ללמוד להיות פרופסור, להיות פרופסור גדול. שוכחים מה שאומר התלמוד הירושלמי, גם בבבלי יש משהו, אומר הירושלמי, אין לך אומנות שאין בה עניים ועשירים. אתה חושב שכל אומנות היא תגרום לבן שלך להיות עשיר? אתם יודעים כמה אנשי הייטק יש בהודו שאין להם מה לאכול, שהם עובדים בכמה דולרים ליום? גם שם יש אנשי הייטק. אתם חושבים, אני מכיר אנשים, אנשי הייטק, שאין להם מה לאכול, כן, יש. יש יהלומנים שאין להם מה לאכול. למה? זה ערובה. יש רופאים שאין להם מה לאכול. אתה חושב שבגלל שיש לך מקצוע, אז זהו? זה טוב, זה עוזר, השתדלות, אתה צודק. אבל זה לא הכל. אבל תורה, אם יש לך, יש לך שינוי איכות חיים בטוח. וזה צריך להיות הדגש בחינוך הילדים. לכן יעקב אבינו לא מסכים שיוסף יפתח את הישיבה. כי אם יוסף יפתח את הישיבה יגיד, אתם צריכים לשלוט, גם תורה. לא, הוא רוצה שהישיבה תקום בצורה הפוכה. צריך תורה! גם! וזה כך צריך לחנך את הילדים. צריך תורה. יש לך בעיות פרנסה? בעיה, תלמד משהו כדי להתפרנס. כך נעם גדולי ישראל בכל הדורות. הפרנסה היא כדי לחזק את התורה, ולא ההפך. היום התהפכו סדרי בראשית. איך אומרים חז"ל? פעם תורתם הייתה עיקר ומלאכתם ערי. העיקר העיקרים זה התורה. מה אני עושה? אני עושה מלאכה כדי לחזק לימוד תורה, כדי שיהיה לי בשביל לתת לילדים. זו וזו נתקיימה בידם. היה להם גם תורה, וגם פרנסה. תראו מה יש לכם בתלמוד. רבי יוחנן הסנדלר, רבי יצחק הנפח, רבי יהושע מוכר פחמים. אלה הם מלאכות. היו עוסקים, החפץ חיים כתב משנה ברורה. אתם מכירים היום בן אדם? תראו לי איש הייטק או רופא שכתב פעם ספר כמו משנה ברורה. משנה ברורה, הוא היה בעל מקולת, היה מוכר דגים מלוכים, וכתב משנה ברורה. למה? כי הוא החפץ חיים, כשהיה לו פרנסה, היה סוגר את החנות. הולך לבית המדרש. מחרתי, אומר, מה, הוא רואה שיש לו הרבה כסף בקופה, הוא כותב מודעה על החנות, החל ממחר, המקולת תהיה פתוחה שעה וחצי ביום, משעה זו עד שעה זו, זהו. אני לא מחייב אותך לבוא, אתה הולך למקולת השנייה. זו וזו נתקיימו בידו, כתב, איזה ספרים, העיר את העולם. אבל כשהראש שלך רק איך לעשות כסף, איך עוד כסף, עוד כסף. גם תורה, בוא נלך ללמוד שיעור תורה. זה טוב, זה עושה לי טוב על הנשמה. לא יצא ממך, בסדר, מה שצריך, תשאר, איש פשוט. זה הנקודה. איך אנחנו מחנכים את הילדים? כשאתה נכנס לביתה ואומר, תורה, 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 הילד שלך ילמד מלאכה, אל תדאג. אנשים פוחדים, לא רוצים לשלוח את הילדים ללמוד בישיבות. הם אומרים, מה יהיה על הילד? מה הוא יאכל? מה יתפרנס? תגיד לי, אתה ראית צדיק נעזב וזרעו מבקש לחם? אתה ראית ילד ברחוב מבקש לחם לאכול?
מה אתה נכנס לקדוש ברוך הוא בחשבונות שלו? אני לא אומר, צריך ללמוד. ללמוד מלאכה, מה הבעיה? ההכרח... מי אמר שהבן שלך צריך להיות פרופסור? שיהיה פרופסור בתורה. צריך פרנסה? ימצא פרנסה. בדוחק יותר, בדוחק פחות. מה הטירוף? מה הטירוף הזה? מה? הבן שלי יעבוד בסופרמרקט? מה אכפת לך אם יעבוד בסופרמרקט? אם הוא רוצה ללמוד תורה, מה אכפת לך? מה? ואני לא אומר, לא ילמד בסופרמרקט, ילמד בצורה מכובדת, ילמד. אבל אתה תחנך את הילד שלך לתורה. אתה תגיד לבן שלך שהחלום הגדול שלך זה שהוא יהיה תלמיד חכם. זה החלום. ככה אני מחנך את הילד. הוא בחר בעצמו בסוף, אבל הוא ידע שהערך, עם ישראל חינך, איך יצאו לנו גדולי ישראל? אם אנחנו מבזים את התורה, אומרים, אין לה מספיק כוח לפרנס בן אדם. איך יצא לי נכד בן תורה? אז מה אני עושה? אני אומר לילד שלי כל הזמן, החלום שלי זה לראות אותך גדול בתורה. זה החלום. גם אם הוא לא יהיה, כי הוא יצטרך פרנסה, והוא ילך ויעבוד קשה, בראש שלו הוא יעביר הלאה. הוא יגיד לבן שלו, החלום שלי לראות אותך גדול בתורה. באחד מהצאצאים זה יצא. זה יתקיים. לא הלך הדור הזה, ילך עוד דור. יהיה אור לעם ישראל. זה הדרך שאנחנו מחויבים להנחיל את התורה לדורות הבאים. זה מה שיחזיק אותנו. איני מלמד את בני אל התורה, בלי תערובת, בלי שום דבר. מה שיבחרו בחיים שלו זה עוד עניין משלו. הוא יעשה, איך שיעשה, אל תדאג, הוא לא ימות ברעב. הקדוש ברוך הוא מפרנס 8 מיליארד אנשים. מה אתה חושב שיש לו בעיה לפרנס את הבן שלך? 8 מיליארד אנשים חיים בעולם? יש מקרים של רעב, אני לא אומר, אבל זה רעב כללי של מדינות. כן? אפריקה או דברים, אבל רעידות אדמה, אסונות טבע, השם ישמור, אבל בצורה כללית, העולם כולו חי. מה אתה חושב, שאתה תשנה את העולם כי שלחת אותו לאוניברסיטה? השם מזכה שנדבק בערכים האמיתיים, לא נתפס בהבלים שמה שהיצר הרע רוצה שנחשוב. נתפס בעיקר העיקרים של התורה. בכל בנייך לימודי אדוני, ורב שלום בנייך, אמן כי נהי רצון. רבי חנניה בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לדקות.